אין ספק שראש השנה וכיפור אלה מועדים מאוד משמעותיים במהלך השנה. השנה זה לא משתלב או יוצא במקביל לאירועים אחרים של מוסלמים, אבל זה עדיין מאתגר, וכפי שכולנו מכירים, יהיו קריאות מכאן ומשם של גורמים מסיתים שנסו למנף את זה. אז כמובן היבטי הפחה זה הדגש המרכזי בהיערכות, הדריכות והמוכנות חייבת להיות גבוהה מאוד. שעון החיים הוא, אתה רוצה לנתח אותו ואז הוא נפס לכל היום, כי אתה מתחיל בבוקר במרכזי קניות, בתפילות, במהלך החג, ואז אתה עובר בערב בהגעה לכיוון מזרח העיר, כך שזה פריסה מאוד רחבה, וצריך לנתח את ההיבט של השעון המבצעי שבו אנחנו פועלים. כל נושא הזמינות, תמיד תחשבו כל מתח בגזרתו, איך הוא מהבה מערך לקצה, מקצה לקצה, וזה נכון גם ברמה המחוזית. כשאני אומר, מבחינתי, הדבר החשוב ביותר זה ששוטר לא ייכנס למצוקה בהתמודדות עם אירוע שהוא לא יכול לו, שהוא קטן מדי לאירוע. כמובן צירי מתפללים זה חלק מרכזי בהיערכות, ובסוף צריך לזכור שכל מי שבא לירושלים, אם זה בסליחות, באירועים תחת כיפת השמיים, בחגים ובכלל, סומך עלינו שתן לו את הביטחון, ובהתאם לכך הוא גם מגיע לבקר. מאוד מאוד חשוב לשלוט בנרטיב של חופש הפולחן. במקרה הזה זה חג יהודי, אבל חופש הפולחן מתקיים למוסלמים בזמני התפילה שלהם, ופה כל נושא של ביסוד קהל אבי, מתי שערים צפוניים, מתי מערביים, לשים לב בהתאמה. במעגלי הבטחה כמובן, מהעוטף, פנימה, הכפרים, מערב העיר ומזרחה. שימו לב לנושא של תאום וסנכרון, מפקדים, קדם, ציון, דוד, מג"ב ועוטף, כולם ככה מתחברים בגבולות הגזרה, זה מאוד רלוונטי ליום כיפור, זה מאוד רלוונטי לצירי מתפללים.